בוקר טוב. הכותרת שלנו היום ביום שישי הזה היא איך מנהלים בעידן הווקה. מה זה ווקה? אנחנו תכף נדע. אז העולם שלנו הולך ומשתנה, אני לא מחדש פה לאף אחד. הקצב רק הולך ומתגבר, וזה בהחלט סממן של מה שנקרא ווקה. V-U-C-A. מי היה מאמין שב-2001 עיר ענקית באוסטרליה כמו סידני תהיה בסגר של 107 ימים? ממש ווקה. מי היה מאמין שכל מה שדיברנו עליו בעבר, כגון לימודים מרחוק, ניהול מרחוק, יהפוך להיות מאוד יומיומי וחלק מהחיים של כולנו? מי היה מאמין שב-2002 תפרוץ מלחמה, ולא באיזשהו חור נידח בעולם, אלא במרכז אירופה, לצערנו? מסתבר שלא כל דבר שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים אותו הוא כך, ופיזיקאי איטלקי די מפורסם, קרלו רובלי, אפילו הוא כתב ספר לאחרונה, ובו הוא אומר, "Reality is not what it seems." אפילו הדרך שבה אנחנו תופסים את העולם, זה לא בדיוק מה שאנחנו חושבים. בדיוק באותה צורה אנחנו ננסה היום להראות לכם שגם עולם העסקים זה לא בדיוק מה שאתם חושבים, ויש לזה קשר אדיר ללמה להגיע לתוכנית כמו ה-MBA. אז מה זה ווקה? ווקה זה ראשי תיבות של volatility, תנודתיות, של uncertainty, אי-וודאות, של complexity, מורכבות, ו-ambiguity, אי-בהירות או עמימות. ואין לי ספק שכל אחד מכם ירגיש את ארבעת התופעות האלה בנפרד ובמשולב במהלך השנתיים האחרונות בעוצמה חזקה יותר מאי פעם. אז הסיפור הזה של ווקה ואיך מנהלים בו או איך נערכים לעולם במערבולת טכנולוגית שכתוצאה ממנו משתנים העדפות של צרכנים ולקוחות, זה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה בדיוק הסוג של הדברים שאנחנו מנסים לתת להם מענה בתוכנית כמו תוכנית ה-MBA. וחשוב להגיד, אנחנו לא MA, אנחנו לא NBA, אנחנו MBA. זה תואר מאוד יוקרתי, חשוב מאוד, ממוקד מאוד, ונקווה שתבינו אותו היום. לפני שניכנס אל תוך התואר הזה, אחד ההוגים הכותבים בעולם, הגדולים בעולם בתחום הניהול, תחום האסטרטגיה, פרופסור פיטר דרוקר, הוא לפני הרבה שנים אמר, בעצם אם רוצים להתמודד עם התנודתיות והדינמיות שהייתה קיימת גם לפני 50 שנה, מה שצריך לעשות זה לקחת אחריות על עצמכם ולנהל את הקריירה שלכם בעצמכם. כתב מאמר שהוא באמת סמינלי, מה שנקרא, Managing Oneself. ובמובן הזה, כל מי שנמצא פה היום איתנו ומקשיב ושומע ורוצה ללמוד, אני מברך אותו. ולמה? כי זה צעד נכון. בדיוק בתוך כל המערבולת, בתוך כל הטירוף הזה, ההפסקה הזאת שתעשו, לכאורה הפסקה, קצת להעט פתאום, קצת לחשוב על להשקיע בעצמכם, יש לזה יתרון אדיר שאחר כך יוכל לעזור לכם לקפוץ קדימה בקריירה שלכם העסקית, בחיים וכדומה. אז בעולם של ווקה, בעולם כזה מעורפל ומורכב, לבוא לתוכנית כמו MBA זה בדיוק פתאום לבוא ולפתוח את הראש, פתאום לבוא ולראות את הדברים מזוויות שונות, להכין את עצמכם לאתגרים שאני מניח שלא יהיו יותר קלים בעתיד. רק יותר קשים, רק יותר מורכבים, רק יותר עמומים. אז במובן הזה זה נראה שכאילו מה, איך אני אעזוב עכשיו את הקריירה שלי, את המקום העבודה שלי? אני אפסיד כסף, אני אפסיד אופציות, שום דבר. זה slowing down to speed up. אז ההשקעה הזאת היא בדיוק במקום, ואם תעשו אותה אצלנו, זה בכלל יהיה טוב. אז מתוך המאמר של דרוקר כמה דברים מעניינים, ותזכרו, זה מאמר בערך לפני 50 שנה. והוא אמר כבר אז, אנשים יהיו חייבים לנהל את עצמם, לפתח את עצמם, ללמוד להישאר צעירים. דרך אגב, מבחינתי, כל מי שלומד שומר על עצמו צעיר וחיוני. רוב האנשים, אתם, ישרדו יותר מהארגונים שבהם הם עובדים כיום. הארגונים כבר לא היו קיימים, אתם כן. כדאי להתכונן ליותר מקריירה אחת. פעם ההורים שלנו, הסבים שלנו, היו נכנסים לחברה ויוצאים ממנה לפנסיה. זה יותר ויותר פשוט לא קורה. אז תתכוננו להחליף קריירה, להשתנות, להיות דינמיים, להיות אג'ילים, וזה בהחלט משהו שתוכנית ה-MBA מאפשרת ומכשירה לכך. האנשים הכי כישרוניים בעולם, אלה השמות שכולנו מכירים, נפוליאון, מוצר, דה וינצ'י, מעבר להיותם מוזיקאים, מצביעים,
אומנים הם אנשים שפשוט ידעו לנהל את עצמם, וגם אתם צריכים לדעת את זה. אז דרוקר אומר, כל אחד צריך לשאול את עצמו מה החוזקות שלי. כל אחד צריך לדעת איך הוא מבצע את הדברים ומה הוא יודע לבצע טוב יותר. כל אחד צריך לשאול את עצמו לאיפה הוא שייך, לאיפה הוא רוצה להיות שייך. כל אחד צריך להחליט לא רק מה הוא רוצה לעשות, אלא מה הוא לא רוצה לעשות. אם תרצו בסוגריים, זה האסנס של אסטרטגיה. לא מה אני עושה, אלא מה אני לא עושה. איך אני לומד הכי טוב? מהקשבה, מראייה, משמיעה, הכל יכול לבוא לידי ביטוי גם פה. אז בעצם קריירות מוצלחות זה לאו דווקא קריירות שתכננו אותם מראש בצורה מאוד מדוקדקת. קריירות מוצלחות הן קריירות של אנשים שהתכוננו. תבואו לתוכנית ה-MBA, תפתחו את הראש, תקבלו יכולות שלא פגשתם עד היום ותכינו את עצמכם לקריירה בתקווה יותר מוצלחת. עכשיו אלינו מגיעים גם אנשים שהם יותר צעירים, גם אנשים שהם כבר מנהלים, אפילו תראו היום בוגר שהגיע אלינו כבר כסמנכ"ל. המטרה שלנו היא לא להפוך אתכם למנהלים, המטרה שלנו להפוך אתכם למנהלות ומנהלים טובים יותר. איך אנחנו עושים את זה? בדיוק באמצעות כל הדברים שאתם תראו היום. אז המטרה שלנו זה managers, not MBAs. ומה זה מה שנקרא הניהול, מה זה management? אחד מגדולי הכותבים בעולם, תחום האסטרטגיה, הנרי מינצברג, אמר זה בעצם איזשהו מיקצ'ר, בעצם איזושהי תערובת של ניסיון מצד אחד, הניסיון הניהולי שלכם, הניסיון הניהולי של המרצים, של תובנות, תובנות של המרצים, תובנות שלכם שפתאום באמצע השיעור פאק, נופל לכם הסימון, הטלקארד, הוואטסאפ, שפתאום אומר וואו, במקרה הזה הייתי יכול להתנהג כך וכך, ואנליזה. ושלושת המרכיבים האלו הם מרכיבים שיש אצלנו בתוכנית ה-MBA. מה עוד אנחנו רוצים? זה לתת לכם ראייה רחבה, מזוויות שונות. אתם מהנדסים, אתם מהנדסות, אתם עורכי דין, אתם רואי חשבון. פתאום תלמדו על דברים שקשורים לחשבונאות, שיווק, משאבי אנוש, כל מיני זוויות ראייה שונות. וארגונים לא מתעסקים בתחום אחד. ארגונים צריכים את כל הפונקציות האלה. ארגונים הם בדיוק כמו הבני אדם. הם צריכים את הלב, את הידיים, את הראש, את הכליות. אתם חייבים זווית ראייה רחבה מאוד, ואני די בטוח מהיכרותי את התוכנית, את המרצים המצוינים שיש פה, את המגוון של הקורסים, שכל מי שיגיע לפה פשוט יפתח את הראש ויבין דברים ברמה שהוא לא חשב עליה בעבר. הנה שתי ציטטות מבוגרים שלנו שהם הגיעו אלינו כמהנדסים, והן מדגימות את מה שאני אומר. אז מהנדס אחד, הנה, אמר, התואר הזה, ה-MBA הזה ברופי, נתן לי זווית רחבה יותר על התחום העסקי. אין בהבנה של קריאת דוחות כספיים, שלכאורה כמהנדס הוא מעולם לא התעסק עם זה. העמקת הידע בכלכלה, הכרת מערכות ה-IT, הכרת הצרכים של הלקוח, הבנת ההתנהלות הארגונית מהפן של התנהגות ארגונית, המבנה הארגוני, תחום השיווק, דברים שלפני זה הוא היה בשקוביה, מה שנקרא שלו, התעסק בתכנות, אבל פתאום הוא מבין את הארגון שלו בצורה הרבה יותר הוליסטית, הרבה יותר אינטגרטיבית. הנה מהנדסת שבאה, למדה ואמרה, התואר השני ברופין, ה-MBA, חשף בפניי עולם שלם של ידע ותכנים, שבכלל לא למדתי בהנדסה. ולמי שעוסק בניהול, למי שרוצה להתקדם בדרגות הניהול, זה הכרחי. שילוב התיאוריה עם הפרקטיקה תרם לי רבות וקיבלתי כלים שבהם אני משתמשת יום יום בתפקידי. אתם תראו היום בוגרות ובוגרים, אתם תוכלו לשאול אותם. זאת אומרת, תבדקו אם מה שאני אומר זה אמת. אז welcome to the journey of the MBA, או בעברית צחה, מסע ה-MBA. והנה חבר'ה שאני לא יודע אם אתם מכירים, אבל הם חבר'ה מאוד מאוד חשובים. אלו ה-33 אנשים הראשונים בעולם שלמדו לתואר MBA ב-1908 באוניברסיטה קטנה ונחמדה שקוראים לה הרווארד. ומאז עד 2007 לא קרה הרבה בתחום. ב-2007 נפתחה תוכנית ה-MBA ברופין, כמובן בצחוק, ואנחנו קוראים לזה רשמית תוכנית, אבל כל מי שיודע, אצלנו זו סיירת ה-MBA, ולסיירת הזאת יש כבר היום 1,200 בוגרים ובוגרות שמשולבים בהמון חברות, סטארט-אפים, חברות ענק, חברות גלובליות, יש לנו דוקטורים, הכל באמת מגוון רחב ומעניין. מה יהיה לכם במסע הזה? אז אני ממשיל את המסע הזה לעץ, והעץ מתחיל מהשורשים.
והשורשים שלנו הם בעצם אתם. אתם מגיעים מרקע שונה. חלק מכם מגיעים ממדעי המחשב, חלק מגיעים ממדעי הרוח, חלק ממדעי ההתנהגות, הנדסה, מנהל עסקים. זה לא מכשול, זה יתרון אדיר שבכיתה יושבים אנשים מהמון תחומים שונים, ופתאום נותנים זוויות ראייה שונות. אבל אנחנו צריכים להתחיל לדבר בשפה אחידה, ובאמת, הסמסטר הראשון הוא מה שאנחנו קוראים לו היסודות, או הגזע, או הליבה, שם כולכם ביחד מקבלים את הכלים הבסיסיים, שנותנים לכם את השפה המשותפת שנדרשת על מנת להיכנס לתוך עולם הניהול. מהר מאוד, למרות שזה נראה קשה, אתם עוברים לסמסטר ב', בסמסטר ב' אתם נחשפים לעולם מטורף של התמחויות מקצועיות, פרקטיות. אתם תכירו היום את ראשי ההתמחויות שלנו. אז יש לנו התמחות בניהול פיננסי, השקעות ומימון נדלן, התמחות בשיווק ואסטרטגיה גלובלית, התמחות במנהיגות אסטרטגיה וניהול בכיר, והתמחות בייעוץ ארגוני. אתם לא מספיקים להגיד ג'ק רובינזון, ואתם כבר מסיימים ועוברים לסמסטר האחרון, כי זה סך הכל 4 סמסטרים עוקבים. בסמסטר האחרון אתם עושים סימולציות, כל אחד בתחומו, סמינרים, דגש יותר מחקרי, דגש יותר פרקטיקום בשטח, ואחר כך אתם, מה שנקרא בטקס הסיום, נפגשים איתנו שוב ויוצאים לדרככם. מי אנחנו? אני החלטתי שכדאי להראות לכם פרופיל של מי מגיע לתוכנית ה-MBA. אז אני לא יודע אם תתפלאו או לא, אבל 35% מהסטודנטים בתוכנית הם בוגרי הנדסה ומדעים מדויקים, שיש להם צמא אדיר להבין את העולם הרבה יותר מעבר למספרים ומסך המחשב. 30% מגיעים מהקלאסיקה של כלכלה ומנהל עסקים, 20% מגיעים ממדעי החברה, ויש לנו עוד כ-15% שמגיעים ממשפטים, מדעי התנהגות, פסיכולוגיה ועוד. מאיזה מוסדות מגיעים אלינו? 35% בערך מגיעים אלינו מאוניברסיטאות, בארץ, מהעולם אפילו, 40% מבוגרי מכללות, ויש לנו 25% שמגיעים אלינו מהמרכז האקדמי רופין, ואנחנו מאוד שמחים וגאים לראות אותם אצלנו. מה מאפיין את הלימודים בתוכנית ה-MBA? אז מצד אחד אנחנו קודם כל מתחילים עם ידע כללי, ידע רחב, אבל אנחנו לא נשארים שם. אנחנו מהר מאוד עוברים לידע ההתמחותי, הידע המקצועי, הידע היישומי. אנחנו לגמרי לא שוכחים שאנחנו אקדמיה, ויש פה עומק אקדמי, ואני עוד אדגיש את זה, ואתם תתקלו בו. אז אנחנו מדגישים את העומק האקדמי, בין אם זה במחקרים רלוונטיים, חדשים, חדשניים, אבל לצד זה אנחנו גם שמים דגש על התמחויות יישומיות, על כלים שמהיום הראשון אפשר לעבוד איתם בשטח. מה עוד מאפיין אותנו ברמה העקרונית? אנחנו מצד אחד שמים דגש על hard skills, כן, יש פה חשבונאות, כן, יש פה מימון, כן, יש פה כלכלה, אבל לא פחות חשוב, ה-soft skills. דרך אגב, שלום נהוג לקרוא להם power skills. כל מה שקשור לפסיכולוגיה, הבנת הצרכן, הבנת הלקוח, הבנת המנהלת והמנהל, לא יסולה בפאז. מה עוד מאפיין אותנו? אנחנו מאוד משתדלים לתת הוראה איכותית. אתם בעצמכם, מה שנקרא, תשפטו. ביחד עם מחקר איכותי שאנחנו מביאים, אתם תראו פה מחקרים מ-1970, אבל תראו פה גם הרבה מחקרים מ-2021, 2022, והעומק הזה והשילוב הזה בין מחקר איכותי לבין הוראה איכותית נורא חשוב לנו. עוד דבר שאנחנו עושים אותו כבר שנה שנייה לדעתי, זה לימודים היברידים, מה שאנחנו קוראים יום אחד לימודים מהבית, שזה יום רביעי אצלנו, לומדים אחר הצהריים מהבית בכל מיני שיטות לימוד, בין אם זה בזום, בין אם זה בשיטות לימוד אסינכרוניות, ושישי בקמפוס, ואנחנו מתעקשים על הקמפוס. לא מוותרים על הקמפוס. הקמפוס, כמו שאתם יכולים לראות מאחורה, הוא יפה. בקמפוס אנשים נפגשים, מדברים, צוחקים. זה בדיוק המקום לשותפויות, לסטארט-אפים עתידיים, בדיוק המקום להחליף מקומות עבודה, רעיונות. אנחנו לא מוותרים על זה, אז תתכוננו, וככה תוכלו ליהנות משתי העולמות. ראשי ההתמחויות שלנו, שתכף תראו אתכם, אני קורא להם הדובדבנים שבקצפת. באמת אנשים מיוחדים, גם משכילים, גם עם ניסיון מאוד מאוד רציני בעולם העסקים והעשייה, בכל מיני רמות. ובעצם, אתם תראו ש-50% מתוכנית הלימודים שלנו זה בתוך התמחות. אז אתם לומדים מצד אחד רוחב,
ומצד שני אתם נכנסים לעומק לתוך נושא ספציפי שמעניין אתכם. בין אם זה הנושא שהיום אתם עובדים עליו והוא רלוונטי לקריירה שלכם, ובין אם זה הנושא שאתם רוצים לעשות את השינוי קריירה ולעבוד עליו. אז תתכוננו לזה. אתם בסוף התואר הזה תקבלו שתי תעודות, לא אחת. תעודת מוסמך MBA, בוגר MBA, ותעודת סיום התמחות. ויש משקל אדיר בשוק לתעודות האלו. יהיו לכם מגוון קורסי בחירה מהנים גם, שתוכלו לבחור מביניהם. לדוגמה, קורס חדש שאנחנו משיקים השנה, התעשייה בישראל. כל שיעור, כל מפגש ידון בענף ההייטק, תעשיית מוצרי הצריכה, תעשיית השירותים, המגזר הציבורי מרתק, על מנת עוד הפעם לפתוח את הראש ולהכין אתכם יותר טוב למציאות. קורס שנקרא משחקי חשיבה אסטרטגית, קורס ביזמות וחדשנות, קורס בעצם כפול, סופר מעניין, סופר רלוונטי. קורס מהעולמות היותר רכים כמו למה או כמה עולים עובדים שמחים, כל הסיפור הזה של אפינס הפך להיות שם דבר בעולם היום. ואנחנו גם בודקים את האפשרות לסיור לימודי בחול, כרגע זה אופציונלי, אנחנו מאוד רוצים, כמובן שזה תלוי בקורונה, בביטחון, בכל הדברים שיקרו, ואנחנו נעדכן על זה בהמשך. מעבר לזה, כולכם תשתתפו בסימולציות ממוחשבות שמדמות תחרות, מדמות קרבות בעולם הניהול. המקומי, הבינלאומי, התוכנות הכי רלוונטיות והכי מתקדמות שיש יהיו פה, לא דברים משנות ה-60, אתם תרגישו את הדבר הזה. עוד דבר שאנחנו התחלנו כבר כמסורת בשנים האחרונות, אבל מהשנה הבאה אנחנו הולכים להגביר, זה הנושא של הסיורים המקצועיים. בכל התמחות יש סיור מקצועי רלוונטי, לימודי רלוונטי. אז לדוגמה, בהתמחות מנהיגות יש סיור בכנסת, שאני בעצמי עברתי אותו, וזה פשוט תענוג להיות בכנסת עם ראש התמחות, שהיה שר האוצר, היה שר המשפטים, יש מה לראות. בהתמחות ניהול פיננסי יהיה סיור עם אקסלנס בית השקעות, אתם תראו תכף שיש גם שיתוף פעולה איתם, גם בהתמחויות האחרות יהיו סיורים, והדבר הזה חשוב לנו, חשוב לכם. עשינו שינויים די דרמטיים בתוכנית הלימודים השנה, והזזנו דברים מההתחלה לסוף, הזזנו דברים מהסוף להתחלה. אחד הדברים שאני גאה בו שביחד עם הוועדת הוראה של התוכנית עשינו, זה לקחת קורס של אחד מהמרצים הטובים ביותר שיש לנו ברופין, פרופסור יוסי אסור, שמלמד סדנה בקבלת החלטות, שמו הולך לפניו, כבר בסמסטר א', לצד החשבונאות, לצד המימון, לצד הקורסים היותר קשים, תוכלו להיכנס לתוך הנבחי קבלת ההחלטות וליהנות מדברים שבאמת יעשירו אתכם. אז מי שילמד איתנו, כבר בסמסטר הראשון, פרופסור יוסי אסור איתכם. עוד מסורת שהתחלנו השנה, כנס סיירת ה-MBA, תראו, חלק מהאנשים אצלנו הם מנהלים, מנהלים מאוד מאוד בכירים. כולם אחר כך הופכים להיות מנהלים בכירים, למה שלא נלמד מהם? אנחנו כל שנה עושים כנס, ובכנס הזה מביאים בוגרות ובוגרים, שהם למדו אצלנו, פיתחו קריירה, ואני חושב כשאתה רואה מול העיניים שלך בוגר או בוגרת, שעד לפני שנתיים, שלוש היה בדיוק כמוך, זה נותן ככה מוטיבציה טובה ללימודים. בקצרה, למה ללמוד אצלנו? הלימודים הם לימודי MBA, המתכונת היא אקזקיוטיב, יום וחצי בשבוע, השכר אוניברסיטאי, מתוקצב. הלמידה היא היברידית, יום רביעי מרחוק, יום שישי בקמפוס. אתם מקבלים גם ידע כללי, גם התמחות מקצועית, גם עומק מחקרי, גם יישומיות, לא מוותרים על אף אחד מהם. הוראה מתקדמת, עם כל מיני קורסים, מיינדפולנס, משחקי השקעות, קורס דירקטורים, סימולציות דיגיטליות, ואתם גם תראו ותרגישו בעצמכם את האווירה הטובה שיש במקום הזה, שבין היתר הביאה אותי, הביאה הרבה מרצים והרבה סטודנטים ללמוד פה. אז זהו המסע. עם קצת מאמץ, אין לי ספק שגם אתם, גם אתן, יכולים לעשות את זה ובגדול. אז לפני שאני ממשיך, רופין MBA for your VUCA world, עכשיו אתם יודעים בדיוק מה זה VUCA, ואני שמח עכשיו, בדיוק בשלב הזה, להזמין קולגה סופר יקרה שלי, פרופסור טלי סגר גוטמן, ראש התמחות, ייעוץ ארגוני. טלי, שלום. שלום, חבר יקר. כל מה הייתי עסוקה באיפה אני יושב, אז אני באה לפה. כיף לראות אותך. למה הייתי עסוקה באיפה אני יושב?
כי שכחתי את משקפי המחשב שלי בבית. אז עכשיו אני הולכת לספר לכם כל מה שאני יודעת על התמחות ייעוץ ארגוני, מהזיכרון ומהידע ומהשנים ומהחוויות. אז אתה תעביר לי את השקפים או אני אעביר? אני תמיד מעביר לך את השקפים. אז הרעיון באמת, אם תסתכלו רגע על התמחות ייעוץ ארגוני לפני שאני אתחיל את המצגת, תסתכלו על המילה ייעוץ ארגוני בוויקיפדיה. המילה ייעוץ ארגוני בוויקיפדיה נותנת לכם שילוב של הבנה עסקית עם הבנה פסיכולוגית. אין בלי זה, אין בלי זה. אתה לא יכול להיות פסיכולוג, אתה לא יכול להיות איש עסקים, אתה חייב את שניהם. וזה מאוד קריטי, כי הסיבה שייעוץ ארגוני יושבת בתוך ה-MBA, היא הסיבה בעצם לשילוב הזה. אתם באים ל-MBA, אתם מקבלים את הקורה, את הליבה, אבל אתם בתוך הליבה הזאת בעצם לומדים את הפסיכולוגיה. אני יכול לחזק אותך? את הצד הפסיכולוגי. אני רוצה לחזק את טלי. חזק אותי. 20 שנה אני הייתי בתעשייה בכל מיני תחומים, ועבדתי עם יועצים ארגוניים. אתה רוצה יועץ ארגוני שמבין במה אתה מתעסק, באתגרים שלך כמנהל, שיודע מה זה דוחות כספיים, מה זה מחירות, מה זה לקוחות. את זה מקבלים רק ב-MBA, שלא תתבלבלו. איזה חיזוק, שחקן חיזוק, ממש. אז ככה ניסיתי לעשות איזה מיפוי של שלושת הסיבות העיקריות לבוא ללמוד בהתמחות. הסיבה הראשונה קשורה פשוט להתפתחות האישית שלכם כמנהלים. אתם באים הרי מניהול, אני מניחה, או אולי מרצון לנהל בעתיד, אולי מאיזשהו מקצוע שהוא לא ניהולי כעת, אבל יש כאן גם העשרה ניהולית, אבל גם צוהר להבנה מעמיקה יותר של ייעוץ ארגוני, ואפילו לקריירה בייעוץ ארגוני. מעבר לביסוס ההבנה המעמיקה הזאת, באמת כל עולם הניהול ועולם העסקים נפתח למי שמגיע מהצד השני, עובדים סוציאליים, דיברתי לא מזמן עם עובד סוציאלית נחמדה שרוצה, קבוצה שלמה שרוצה להגיע הנה, אנשים שעוסקים במשפטים, בכלכלה, יש לנו בהתמחות ערב רב של רקעים, וכל מי שמגיע לא מהצד הפרופר ניהולי, מקבל כאן העמקה מאוד רצינית בעולם העסקי ניהולי, שכמו שחברי הטוב יואל אמר, אי אפשר בלי זה כדי לעסוק בייעוץ ארגוני, פשוט אי אפשר. אז ההבנה הזאת של איך אני מתמודדת במצבים מורכבים של משבר, של צמיחה, של שינוי, היא באמת אותה הבנה שמשלבת ידע פסיכולוגי עם ידע עסקי. ולסיום, אתם רוצים לעסוק בייעוץ ארגוני, יש לי עכשיו שתי סטודנטיות שסיימו אצלי ופתחו עסק מצליח בייעוץ ארגוני, והן מייעצות ללקוח שאותו הם ליוו בפרקטיקום. זה מאוד משמח, עבור כסף עכשיו הם עושות את זה, זה עסק חדש, שמעתי עליו אתמול. אז ההכשרה לעסוק בייעוץ ארגוני אומר, אתם עוזבים את ההתמחות עם תעודה שאומרת, אתם שייכים לאיגוד המקצועי שנקרא פאי, פיתוח ארגוני בישראל, ואתם גם כמובן יכולים לעסוק במקצוע, כי יש לכם את כל הרקורד לעסוק במקצוע. הקורסים הם מגוונים והם שונים, אבל יש להם איזה מחנה משותף, הם כולם פרקטיים, הם כולם מה שנקרא hands on. החל מגישות יסוד שבאות לתת קו ישר לכל מי שלא מתמצא ולא מכיר את ייעוץ ארגוני, דרך עם דוקטור עדי לוריה, דרך מיומנויות המיינדפולנס איתי, שם אנחנו עושים פרקטיקה מוחלטת של הבנה של התחום של מיינדפולנס במערב, שהוא תחום פורץ דרך לעולם העסקי, לעולם הייעוצי, דרך הנושא של ניתוח סיפורי מנהלים, ניתוח סיפורים בארגונים, מה שנקרא ניתוח הנרטיבי, חשיבה אסטרטגית עם דוקטור יואל אסרף, ומיומניות הייעוץ עם דוקטור רפי אורן, תיאוריות לדינמיקה, שם נבין יותר קצת את בית האח הגדול, איך מכניסים אנשים לצוות, מה הדינמיקה בתוך צוות, איך קורה שפתאום אנשים עוברים משלב לשלב. לא סתם קורה, לצוות יש חיים משלו, יש מחזור חיים משלו, וזה ממש כמו מחזור חיי אדם. ואנחנו נקנח בפרקטיקום שונה ממה שהיה עד היום. אנחנו נקנח בפרקטיקום מואשר וגדול ואיך הוא נראה. בחלק א' שלו אתם תלמדו להבחן ארגון ואתם תיכנסו ממש לארגון ספונסר, ללקוח שפתח את דלתו לפניכם ותאבחנו סוג של סוגיה ארגונית בוערת. אנחנו כיועצים ננחה אתכם בדרך. ובחלק ב' שקורה ממש בסמסטר העוקב, אתם מתערבים הלכה למעשה בתוך הארגון, אתם ממש מבצעים את כל תוכניות ההתערבות שזממתם, רציתם, תכננתם בסמסטר הקודם, ואנחנו מלווים אתכם בתוך תהליך ההתערבות. והתערבות זה אומר לעבוד עם צוותים, לעבוד עם מנהלים, לעבוד בתוך הארגון בתצפיות, אבל בסוג של פרודקט שאתה נותן לתצפית, אתה לא רק רואה, אתה גם מיישם מה שאתה רואה,
ומכאן הנה שתי הבנות, טלי וגל, מהמחזור הקודם שלנו, פתחו את העסק שלהם, ואנחנו מקווים שיחד עם הסטאז', זה ממש סטאז' לכל דבר ועניין, לכן גם אתם יכולים להירשם באיגוד המקצועי, ולכן גם כל התעודות שדיברנו עליהן קודם. אני רוצה לתת ככה דוגמאות קטנות לפרויקטים כדי שתבינו את התחום, כי כאילו זה נראה כמו ייעוץ ארגוני, אז זה רק למי שרוצה לייעץ. אז לא, זה לא רק למי שרוצה לייעץ, זה מי שרוצה לדעת לנהל תהליכים מורכבים. תהליכים מורכבים בהקשר של פיתוח מעורבות עובדים, סגמנטציה של לקוחות, איך אני עושה אבחון של לקוחות, ואבי, עוד מעט תראו אותו, אבי לוי, שהוא הבוגר של ההתמחות שלנו, הוא מנהל מאוד מאוד בכיר בתעשייה, הוא לא בא להתמחות כדי להיות יועץ, הוא בא להתמחות כדי להיות מנהל טוב יותר. בניית צוות ניהול ופיתוח מנהיגות, וכל הנושא של יצירה והטמעה של אסטרטגיה לשיפור ביצועים, להטמעת פתרונות, וזה לא סיסמאות, זה מה שתעשו בתוך ארגונים הלכה למעשה. אפילו התמודדות עם הדבר שנקרא Organizational Cultural Shift, השינוי, ההתמרה של תרבות ארגונית לתנאי שוק תחרותי. אז בשביל להצליח צריך צוות מנצח, והצוות שלנו זה ממש, זה כבר לא קבוצת כדורסל, זה כבר שתי קבוצות כדורסל, עוד דקה. יש לנו את כל החברים שפה, ככה, אני לא אקריא אחד אחד, אבל אני רק אציין אותם בקצרה, כדי שתבינו את האושר שהם מגיעים איתו להתמחות, ובעיקר שתבינו עד כמה הם פרקטיים בהתנסויות שלהם. אז דוקטור יואל אסרף לא סיפר על עצמו מספיק אולי, אבל הוא סמנכ"ל בכיר בתחום בעולם השיווק, והוא מגיע אלינו עם כל הידע הזה כדי ללמד אותנו חשיבה אסטרטגית. דוקטור רפי אורן היה פסיכולוג ראשי של חיל הים, הוא יועץ ארגוני בכיר וחברות מובילות, הוא מלווה אותנו בקורס מיומנויות ייעוץ, הוא מלווה אותנו גם בפרקטיקום. דוקטור הדס הרמתי, שגם היא פסיכולוגית, עובדת סוציאלית קלינית, וגם יועצת, וגם שנים רבות מרצה בטכניון וכמובן חברת סגל שלנו, תלמד אתכם תיאוריות מעשיות של האח הגדול, מה שנקרא, הדינמיקה הקבוצתית, איך אתה רואה את המעבר, את הסאבטקסט ולא רק את הטקסט. דוקטור עדי לוריה, מרצה וחוקרת בתחום של קבלת החלטות, דבר איתכם על הנושאים הבסיסיים של ייעוץ ארגוני, על הגישות יסוד. מר אופיר ממרן, שהוא בתפקיד מאוד מאוד בכיר בצה"ל, שקשור לייעוץ ובקרה, ילמד אתכם על כל הנושא של הפרקטיקה איתי ביחד בפן האבחוני, הוא הפרטנר שלי לפן האבחוני. אני אלמד אתכם, לא ציינתי את עצמי, ככה דילגתי, אבל אני אלמד אתכם את הנושא של המיינדפולנס, ושל הפרקטיקום בכל השלבים שלו, ודוקטור איתן ברונשטיין ילמד אתכם את הנושא של ניתוח נרטיבי. אפשר להירשם, טלי? הרגע. הרגע. בוא. טוב, חבר'ה, להתראות. תודה רבה, טלי. Okay. שמעתם, מעניין, זה רק הקצה. לצידי יושבים שני מנהיגים, מנהיג ומנהיגה. מר מאיר שטרית, שר האוצר לשעבר, שר המשפטים לשעבר ועוד, ופרופסור שקד גלבוע. שניהם ביחד מובילים את התמחות מנהיגות, אסטרטגיה וניהול בכיר, הבמה שלכם. שלום לכם. השאלה אם אתם רוצים להיות בעצם מנהלים בחברה שלכם, לדאוג שהתקציב יהיה בסדר, שאתם מנהלים לפי התקנון, שיגמר בסוף השנה, המאזן בסדר, ולהיות מבסוטים ממה שאתם עושים, או להיות מנהיגים, זה עולם אחר לגמרי. האם אתם יכולים באמת להוביל את הארגון שלכם למקום אחר, לעשות טרנספורמציה? להוביל אותם לדבר שהוא הרבה יותר גדול מאשר לנהל את היום-יום שלכם. יש הבדל גדול בין מנהיג לבין מנהל. מנהל עושה את מה שמותר לו לעשות. מנהיג מוביל את הארגון שלו למקום אחר. עושה שינוי גדול. בהתמחות שלנו, אנחנו לא מתחילים להיות מנהיגים. יש הבדל גדול בין מנהיג לבין מנהל. כאשר מנהיג, בעצם בניגוד למנהל, הוא מסוגל לקבל החלטות גם שלא כתובות בהיבט בתקנון שלו. הוא מסוגל לחשוב על התפתחויות חדשות. בהתמחות שלנו אנחנו מלמדים את האנשים לפתוח את הראש, להבין שזה לא רק עבודה שוטפת היומיומית שלהם. אם הם רוצים להיות מנהיגים, הם צריכים להבין את הרקע הכללי, להבין איך זה עובד מול המערכת, איך זה עובד מול הממשלה, האם אפשר להשפיע על הממשלה לגבי העסק שלי, האם יש לי השפעה כלשהי. התשובה היא כן. אם אתם יודעים איך, יש לכם השפעה, ואתם יכולים להשפיע בצורה משמעותית מאוד על העבודה שלכם, על הארגון שלכם, על ההנהלה שלכם, גם מול הממשלה, ולא לקבל הכל כמובן מאליו. אנחנו פותחים את הראש של הסטודנט. זה הרעיון. הרעיון הוא לפתוח לכם את הראש, ללמד אתכם את היקף הרחב של המערכת העסקית. זה לא לנהל יום-יום את התקציב ולהגיד, זהו, אני בסדר. אלא לראות מה אתה יכול לעשות יותר. מנהיגים מקבלים החלטות
שאחרים, מנהלים רגילים, לא מסוגלים לקבל. מנהיגים גם מקבלים החלטות לבד. בסוף הדרך, מי שמנהיג את הארגון שלו, הוא מחליט והוא אחראי. אתה לא מטיל את האחריות על מישהו אחר, אתה מקבל את ההחלטות ואתה אחראי. אני חושב שמי שרוצה להיות סתם מנהל רגיל, שילך להתמחות אחרת. מי שרוצה להיות מנהיג, שיבוא אלינו. מנהלים יש הרבה מאוד, מנהיגים יש מעט מאוד. ואנחנו רוצים שאתם תהיו מנהיגים. אם תבוא אלינו, יש סיכוי רב שרבים מכם יהפכו להיות למנהיגים. אז בהצלחה. תודה, מאיר. אז אני רוצה לספר לכם מה הקונספט שלנו כדי באמת להעביר אתכם מניהול למנהיגות. הקורסים שלנו בהתמחות הם בעצם תמעיל שנותן ידע בארבע רמות. רמת האני כמנהיג, שזה מנהל הארגון, רמת הארגון מול העובדים שלו, מול הסביבה העסקית שלו, והרמה הארצית, שזה החלק שבאמת מאיר תורם לנו, של להבין איך עובדת הרגולציה הארצית, איך מתקבלות החלטות, איך נעשית חקיקה, ואיך זה משפיע עליכם המנהיגים. אנחנו ראינו את זה יפה מאוד בתקופת הקורונה, שכל פעם שהממשלה שינתה תקנות, ויואל הזכיר את הווקה, אז בסופו של דבר, כל אחד מהמנהיגים בארגונים שלהם היו צריכים ליישם את התקנות האלה, להגיב במהירות למציאות של העולם החדש. אז הקורסים שלנו, תמיל הקורסים שלנו, שהוא מורכב מאסטרטגיית ניהול הון אנושי, ממשל ופוליטיקה, ניהול ומדיניות ציבורית, פיתוח מנהיגות, דירקטורים, משפט ציבורי ועסקי, חשיבה אסטרטגית וסמינר, בעצם נותן לכם את המענה לכל עולמות הידע שדרושים כדי להוביל ארגונים. למה ללמוד בהתמחות שלנו? קודם כל, כי ההתמחות שלנו נותנת לכם הכשרה לתפקידי ניהול בכירים. היא גם נותנת לכם את הידע, את הכלים ואת המיומנויות שצריך כדי להוביל ארגונים וקבוצות בארגונים. היא מקנה לכם את הראייה המערכתית שדיברתי עליה, הקשר בין רמת המדינה, דרך רמת הסביבה העסקית, הארגון והאני המנהיגותי. היא נותנת הבנה מעמיקה של הקשר הזה. ויש לנו קורסים מאוד מגוונים שנוגעים באמת בארבע הרמות האלה. סגל המרצים שלנו קודם כל מורכב באמת ממר מאיר שטרית, שאני לא צריכה להציג אותו, אבל אני אזכיר שמאיר החזיק מספר תיקים בממשלה בעברו, ומאיר אחראי באמת על כל ההוראה של התחום של מדיניות ציבורית וממשל ופוליטיקה. אני מביאה את הצד שקשור יותר לניהול ההון האנושי בארגון, שהוא היום הנכס הכי חשוב של ארגונים. יש לנו כאן את דוקטור יואל אסרף שמלמד אותנו חשיבה אסטרטגית, כי אי אפשר להוביל ארגון בלי להבין אסטרטגיה. את דוקטור בל יוסף שתלמד את משפט ציבורי. את מר ניר זיכלינסקי שמלמד דירקטורים, ודוקטור עדי לוריה שמלמדת סדנה בפיתוח מנהיגות. אז בעצם במילה אחת, כמו שמאיר אמר, אם אתם רוצים להפוך את עצמכם ממנהלים למנהיגים, אנחנו נשמח לראות אתכם אצלנו בהתמחות. שקד, מאיר, מנהיגים אמיתיים, אין מה להגיד. תודה רבה. תראו, הכל טוב ויפה, להיות מנהיג זה נחמד, להיות יועץ ארגוני זה נחמד, אבל יש עוד תחומים, ניהול פיננסי, השקעות, מימון נדל"ן. אני גאה להציג את דוקטור עופר ארבע, ראש ההתמחות שלנו, שיבוא עכשיו ויספר לנו על הנושא. אבל עד שעופר מגיע, אני בינתיים מספר לכם שגם אני התחלתי ככלכלן בכלל, למדתי תואר ראשון בכלכלה, התואר השני שלי הוא תואר במנהל עסקים MBA, בדיוק כמו שאנחנו מדברים היום. אחר כך הלכתי ולמדתי משפטים, אחר כך עשיתי דוקטורט. זאת אומרת, כמעט כל התמחות שלא תבחרו, תיתן לכם ערך מוסף אמיתי, גבוה. תוכלו ללמוד, תוכלו להתקדם. אז דרך אגב, אתם, כשאתם נרשמים, אתם בוחרים התמחות, אבל יהיה לכם עוד זמן במהלך סמסטר א', בתחילת שנות הלימודים, זמן שבו תוכלו לשנות את ההחלטה ולהחליט שאתם עוברים להתמחות אחרת. הכל טוב ויפה, הכל רגוע. אנחנו גם פה בשבילכם, גם אני, גם ראשי ההתמחויות. אנחנו יכולים לשבת, לדבר על כוס קפה ולחשוב איזה התמחות יותר מתאימה לנו, מה אנחנו רוצים באמת לעשות בעתיד. הכל אפשרי. זאת אומרת, לא ללחץ מזה שחייבים עכשיו לקבל החלטה בנושא הזה. אז באמת הסיפור של מטבעות דיגיטליים, אני מניח שאתם עוקבים אחריו, ביטקוין עולה, יורד, ווקה קלאסית, הסיפור של נדלן, אני מניח שגם אתם עוקבים אחריו, עולה,
לא יורד, בינתיים לא יורד, למרות שכל הזמן אומרים לנו שירד. השקעות, הריבית עלתה בשבוע האחרון. מה קורה בנושא ההשקעות, איך זה ישפיע על הבורסה, על שוק ההון, זה בדיוק הסוג של הדברים שאנחנו נשמע תכף מדוקטור עופר ארבע. אז עופר, שמח לראות אותך, תוציא אותי מהנאום הארוך הזה, והבמה היא שלך. בבקשה. ברוכים הבאים ל-MBA. אני אציג בפניכם את ההתמחות במימון ונדל"ן. כל אדם או גוף או חברה עסקית, גוף ציבורי, כשבאים לקבל החלטה פיננסית, חייבים לקבל אותה באופן מושכל. לאור זאת, שאנו חיים בעולם תנודתי, עולם של אי-ודאות, עולם של שינויים טכנולוגיים. אם אנחנו מסתכלים על המשברים שהיו לנו, משבר הקורונה, המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, כל המשברים הללו, כל התנודתיות הזאת בעצם הביאה לעליית מחירי הנפט, לעליית מחירי הנדלן שיש לנו כרגע, עולם מאוד תנודתי. כל החלטה שגוף או חברה מקבלים, צריכים בעצם לקחת בחשבון את הניהול הפיננסי. יש לנו אם אני אקח לדוגמה החלטה של רכישת רכב, או על ידי חברה או על ידי אדם פרטי, שאלה אם לקנות זה בליסינג או בעון עצמי, או בכלל האם כדאי לי לנסוע במונית. מחקרים מראים שבהרבה מאוד מן המקרים, נסיעה במונית היא הרבה יותר כדאית, והתנהגות רציונלית הייתה בעצם מובילה אותנו להחלטה שכדאי לנסוע במונית. אנחנו בעצם מנסים, כל מה שאנחנו מנסים ללמוד, הוא כיצד בעצם המשקיעים מתנהגים, האם מתנהגים באופן רציונלי או לא רציונלי, וכיצד אנחנו יכולים לקבל החלטות טובות יותר. דבר נוסף, אנחנו מדברים על החלטה אולי עיקרית בחיים שלנו, שאנחנו בעצם באים לקנות דירה. אנחנו צריכים להחליט האם לקנות את הדירה בעון עצמי, בהלוואות, איזה הלוואות לקחת, האם בריבית משתנה, ריבית קבועה וכדומה. כל ההחלטות הללו דורשות ידע פיננסי מקדים. כמובן שזה ידע שנרכש בהתמחות שלנו, ומאפשר לנו לקבל את ההחלטות הנכונות. אם מדובר בחברות, מדובר במאות ועשרות מיליוני דולרים הפרשים. אוקיי. גם אם אנחנו... אוקיי. אנחנו בעצם מעבירים גם כמובן החלטות של השקעות, שאני יכול להרחיב כמובן בתחום הזה, באיזה מניות להשקיע ובמה כדאי לנו להשקיע. כל הדברים הללו בהחלט מובילים אותנו להחליט בתיק השקעות, במה להשקיע וכדומה. כל הדברים הללו מדובר בנכסים פיננסיים מורכבים, ולכן ההתמחות שלנו במימון ונדלן היא התמחות מאוד מאוד רחבה, מקיפה את כל גווני הקשת, את כל הנושאים שקיימים במימון, החל מערכת שווי נכסים ושוק ההון ונראות ערך, כלכלה ומימון התנהגותיים. אמרתי שאנשים מתנהגים באופן לא רציונלי, באופן שמאפשר לנו, אם אנחנו מודעים לזה, אנחנו יכולים לתקן את ההתנהגות שלנו, וכמובן שזה ישפר את הביצועים העסקיים שלנו. אנחנו גם מעבירים קורס בערכת מיזמי נדל"ן ויישומי אקסל, זאת אומרת, באמצעות פרופסור דני צ'מנסקי, שמומחם נחשב למוביל בתחום במדינת ישראל, יש לו משרד עצמאי בתחום. יש לנו גם קורסים שכוללים היבטים משפטיים וכלכליים בנדל"ן, וכמובן ניהול השקעות בינלאומיות, פרקטיקום בעצם, זה ניהול קורס שהוא פרקטי בשיתוף פעולה עם אקסלנס. אנחנו מנהלים תיקי השקעות ממש בפועל, הלכה ולמעשה, בשיתוף פעולה. כל מי שרוצה להשתלב בתחום לאחר מכן, כמובן שהקורס הזה מסייע לו במידה רבה מאוד. עופר, אני חייב שנייה להבין. אתה מתכוון שסטודנטים משחקים כאילו בכסף? לא, ממש, בכסף אמיתי. אמיתי? בכסף אמיתי, לגמרי. ממש... מה אתה אומר? כן, ממש, בכסף אמיתי.
זה לא סימולציה כאילו תיאורטית, אלא בפועל אנחנו מנהלים בכסף אמיתי, יש לנו התמחויות, יש לנו תחרות בין הקבוצות, קורס מאוד פרקטי, מאוד מעשי, עם אנשים מהשטח, עם ביקור אפילו באקסלנס בשלב מסוים. וכמובן אנחנו מעבירים סמינר פיננסי בתחום ההשקעות, כמובן שזה פתוח תחום ההשקעות, נדלן, פינטק. אנחנו מאפשרים גם לעשות סמינר בתחום של מטבעות דיגיטליים, שאתם יודעים שזה תחום מאוד לא תנודתי, אני סתם צוחק. תחום מאוד תנודתי, אתם מבינים שבזמן משבר הקורונה, במרץ 2020, אם הייתם רוכשים את הביטקוין, הוא היה 6,000 דולר. שנה לאחר מכן 58,000 דולר, ועכשיו הוא 20,000 דולר. אנחנו מאפשרים גם לסטודנטים לחקור גם את התחום הזה כחלק מתיק השקעות. אנחנו בעצם, אני אציג את המרצים בקורס, יש לנו את דוקטור אפר, שזה אני, ראש ההתמחות, יש לי ניסיון רב בייעוץ כלכלי ולגופים, ולחברות במשק הישראלי, וכמובן אני חוקר בתחום של ניהול השקעות. יש לנו את דני צ'מנסקי, הצגתי אותו קודם, שהוא באמת מומחה לנדלן מהמובילים בתחום. יש לנו את דוקטור אסף כהן, שהוא בעצם סמנכ"ל משרד התקשורת לשעבר. הוא מעביר אצלנו שני קורסים חשובים מאוד בניהול בשווקי און בינלאומיים וקורס בערכת שווי חברות. ויש לנו את דוקטור סיוון ריף, שהיא בהחלט מומחית להתנהגות, כלכלה התנהגותית. ובתחום של הטיית הביתיות. באופן כללי, התחום של ניהול פיננסי מגלם בתוכו בעצם את כל ההחלטות שאנחנו מקבלים בתחום של החיים. כל החלטה שאנחנו מקבלים, לא משנה אם זה בתחום של הציבורי או הפרטי או המשפחה, כרוכה בהחלטות פיננסיות במיוחד, שאנחנו משלבים את זה עם נדלן. ההחלטה המרכזית שאנחנו מקבלים היא בתחום הנדלן, החשובה ביותר, רכישת דירה, או אם זה עסק, רכישת רכוש קבוע, שזה מדובר בו הרבה מאוד כספים. דיברת על כסף, אנחנו במאני טיים. אז מי שירצה לשמוע אחר כך בוגר, בוגרים, או לשאול אותך שאלות, יוכל גם. תודה רבה, אופר. יופי, תודה רבה. אוקיי, חברים, התמחות האחרונה, שאני הממלא מקום כרגע של ראש ההתמחות, היא שיווק ואסטרטגיה גלובלית, בעידן הדיגיטל. ואני לא צריך לספר לכם מה זה שיווק. אני חושב שכל אחד צריך שתהיה לו חשיבה שיווקית, בין אם הוא סמנכ"ל רגולציה, סמנכ"ל תפעול, סמנכ"ל משאבי אנוש, סמנכ"ל whatever. הסיפור הגלובלי, אני גם לא צריך להסביר מהו. היום לכל אחד יש נגיעה גלובלית, בין אם זה לקוחות בחול, בעלים מחול, שותפים מחול, ספקים מחול, העולם הוא גלובלי. והסיפור של הדיגיטל, אני גם לא צריך להציג מהו. היום אנחנו קונים דיגיטלית, אנחנו צוברים חוויות דיגיטליות, ואני ממש לא בעד רק הדיגיטל, אבל זה חלק אדיר מהחיים שלנו. התמחות שיווק ואסטרטגיה גלובלית נותנת מגוון מרתק, ועשינו שדרוג יפה מאוד השנה, והנה הקורסים שתוכלו ללמוד שם. ניהול עסקים בראייה גלובלית. סטאדי קייסים ומחקרים על חברות ענק וסטארט-אפים ישראלים, איך הם פרצו קדימה, איך הם הצליחו, איך הם נכשלו. קורס בשיווק בינלאומי ופיתוח עסקי שיעזור לכם להבין באיך בכלל כדאי להיכנס למדינה זרה. עם איזה סוג של חוזה, licensing או JV או סוג אחר של חוזה, כדאי לעבוד עם מפיץ, לא כדאי לעבוד עם מפיץ, כדאי להקים חברת בת, לא כדאי להקים חברת בת, אלו שאלות מרתקות. אני רוצה להגיד לכם, תמיד היו, אבל במיוחד בעידן הקורונה, יש יתרונות וחסרונות משמעותיים לכל שיטה. שיווק דיגיטלי למנהלים. אתם רואים, אנחנו מקיימים יום פתוח בדיגיטל. קיימנו גם יום פתוח פיזי. הדברים עובדים ביחד. סימולציה דיגיטלית באסטרטגיה שיווקית. קבוצות של סטודנטים, בונות מותג, בונות עסק, מקבלות מאות רבות של החלטות ומקבלות דוחות רווח והפסד כל 3 ימים, דוחות נתחי שוק כל 3 ימים. סופר מרגש, סופר מעניין, סופר מכין לתעשייה. הכנסנו השנה, זאת אומרת, החל משנה הבאה, 3 קורסים חדשים
מאוד מאוד עם אוריינטציה טכנולוגית דיגיטלית. ניתוח ומיפוי רשתות וקהילות עסקיות, משהו שלא היה לנו פעם, אבל יותר ויותר התחבר הצורך הזה, ואנחנו כמובן נדון בזה מהזווית השיווקית האסטרטגית. קורס בתחום שנקרא טרנספורמציה דיגיטלית, החל מאסטרטגיה ועד למודלים וטכנולוגיות, עם כל השמות המפוצצים, AI ומשין לרנינג וכדומה, אחד המרצים הכי טובים בארץ לתחום הזה, אני תכף אזכיר אותו. קורס שלם ומיוחד בטכנולוגיות בלוקצ'יין, שזה מתקשר פה גם קצת עם אופר בהתמחות ניהול פיננסי. אני חזרתי לאחרונה מכנס בינלאומי בשיווק, הנושא הכי חם בכנס היה בלוקצ'יין. כל יומיים אתה רואה בלוקצ'יין באסטרטגיה, בלוקצ'יין בשיווק, זה העתיד. אם אתם לא יודעים מה זה, חייבים לדעת. סמינר מחקר בגלובליזציה דיגיטלית, וזה מגוון הקורסים. למה ללמוד בהתמחות כזאת? אנחנו בהתמחות הזאת מכשירים מנהלים ללמוד לעבוד, לפתח עסקים בעולם גלובלי ודיגיטלי. זה הדגש להתמחות הזאת, גלובלי-דיגיטלי. הבנה עמוקה של אתגרי החברות העסקיות, תראו, אנחנו חיים בישראל. רוב החברות הישראליות שרוצות להצליח חייבות לפרוץ החוצה. אחרת הן תקועות באי מלאכותי, קטנטן, עם פוטנציאל מוגבל. אצלנו יש דגש חזק מאוד על תובנות ממחקרים חדשים וגישות חדשות. עזבו אתכם מפורטר מ-1975, אתם תלמדו על אג'יליטי ועל דברים שממש הם ביום-יום, בתחומים הכי חמים ורלוונטיים למנהלים. היכרות מעמיקה עם תהליך הטרנספורמציה הדיגיטלית, קחו חברה כמו צים, שתכף נזכיר, עשתה מהפך מחברת ספנות טובה לחברה מדהימה באמצעות מהלך אדיר של טרנספורמציה דיגיטלית, ניתוח אירועים עסקיים מהארץ ומהעולם של סטארט-אפים, וזאת אולי ההתמחות היחידה ששמה דגש חזק מאוד על הנושא הזה של סטארט-אפים, למידה חווייתית, סימולציות, הרצאות, סיורים, ובסוף גם השתתפות במחקר. המרצים שלנו הם מגיעים מעולמות שונים, דוקטור קלנית אפרת, שהיא אפילו פרופסור באוניברסיטת אגדר בנורווגיה, מומחית בנושא הזה שנקרא Born Global, חברות שמהיום הראשון שלהם נולדות במטרה לכבוש את העולם. וכמו שאתם יודעים, ישראלים תמיד רוצים לכבוש את העולם. מר רז אפרמן, מההורים והתומים בתחום מערכות המידע במדינת ישראל, מעביר קורס בטרנספורמציה דיגיטלית, הוא דירקטור היום ב-BDO, בן אדם שנמצא מה שנקרא עם כל 10 אצבעותיו בתוך העשייה, ועדיין גם רואה מלמעלה ובגדול את המגמות. דוקטור מילי פירי, ששמה הולך לפניה בנושא של בלוקצ'יין, היא מנהלת מרכז המצוינות בנושא הזה, כמעט כל הרצאה שתסתכלו בלינקדין, בפייסבוק, תראו את השם שלה שם. דוקטור עמית רחבי, חבר סגל אצלנו, שהוא חוקר בינלאומי בתחום של ניתוח רשתות, ודוקטור משה יונתני, שההתמחות שלו זה שיווק דיגיטלי, הוא עוסק בזה ביומיום, בשטח וגם בהוראה. אז זה הסשן הראשון שלנו, כפי שהבטחתי לכם שעה, הוא נגמר ברגע זה, אבל אנחנו לא מסיימים. תוכנית ה-MBA לא הולכת לשום מקום. אנחנו פשוט עוברים למיקום אחר, ואתם תקבלו עכשיו בצ'אט שלכם איזושהי כתובת. אז קודם כל תתכוננו, תשמרו לכם את הכתובת. לפני שאנחנו עוברים לכתובת הזאת, אני כמובן רוצה לדבר עם האיש שאולי הכי חשוב היום מבחינתנו, בוגר שלנו. מר אבי לוי, בוגר של תוכנית ה-MBA. אבי, בוקר טוב. בוקר מצוין, יואל. מה שלומך? טוב, איך אתה? כיף לי גדול לראות אותך. תודה רבה. כי האמת היא שהספקתי לראות אותך גם בתואר הראשון. נכון. וגם בתואר השני. ואני חייב לספר פה סיפור ככה, כי אבי, זה סיפור מיוחד. אבי היה סמנכ"ל לפני שהוא הגיע לרופין. אז לכאורה, אם מישהו חושב על עצמו רק ברמה הפונקציונלית, אם אני כבר סמנכ"ל ובחברת ענק, חברה גדולה ומובילה, בשביל מה אני צריך ללמוד MBA? בשביל מה? הרי זה מיותר. אז הנה השאלה הראשונה שלי אליך, אבי. היית כבר סמנכ"ל, לא היית צריך סטמפה, אתה לא בחברה שמקבלת דירוג בשכר על תואר. למה באת ללמוד ואיך זה היה? שאלה מעולה. בעידן המודרני, מנהלים, בטח מנהלים בכירים, חייבים להביא לשולחן ההנהלה הרבה יותר מאשר רק את התחום המקצועי הצר שלהם, במקרה שלי מערכות מידע. צריכים להביא את האקסטרה מייל לארגון, הם צריכים להביא זווית רחבה יותר, מבט רחב יותר של הדברים, להבין יותר את
את הניואנסים השונים של הביזנס, ולאו דווקא את התחום שבו הם עוסקים. והרגשתי שדווקא האספקטים האלה מעט חסרים לי. והגיוון של לימודים בתואר MBA ברופין, הזוויות השונות, הנקודות מבט השונות, הפתיחה לתחומים שונים, שבא לידי ביטוי גם בהתמחויות השונות, אבל גם בלימודים של התמחות מסוימת. זאת אומרת, הבסיס שניתן בהתחלה ולאחר מכן בהתמחות עצמה, פתחו לי צוהר רחב יותר, לראות את הדברים בצורה רחבה יותר, ולהביא בצורה הזאת תועלת רבה יותר, גם לעצמי וגם לארגון שלי. אבי, אני רוצה עוד לחדד. אנשים לא יודעים, אמרתי שאתה סמנכ"ל, אבל אתה לא סתם סמנכ"ל, סמנכ"ל מערכות מידע, כאילו הכי טכנולוגי, שבדרך כלל, הרבה אנשים כאלה יכולים להגיד לעצמם, אם אני כזה תותח טכנולוגי, מה אני צריך ללכת ללמוד מנהל עסקים? אז איך הסיפור הזה באמת מתקשר אליך? אז דווקא מנהל עסקים, כי בסופו של דבר, את הביזנס צריך לנהל כביזנס. ואת הבסיס הטכנולוגי הרגשתי שכבר יש לי. הייתי צריך להרחיב יותר את היכולות הרכות שלי לכאורה, אולי גם מעט יכולות יותר קשות, אתה דיברת על זה לפני כן, זאת אומרת, גם במקומות של דוחות כספיים, המקומות של המספרים, גם שם הייתי צריך להרחיב יותר את הידע שלי, אבל גם בעולמות הרכים, ואני הלכתי, נדבר על זה בהמשך, דווקא להתמחות הכי רחוקה ממני, בייעוץ ארגוני, כי בסופו של דבר רציתי להגיע מהמקום של האנשים, כי הכל בסוף מתחיל ונגמר באנשים. וההרחבה הזאת היא דווקא של התחום הרך יותר, ולאו דווקא הטכנולוגיה פרופר, היא הייתה הדבר המתאים ביותר עבורי לדעתי. שמעתם חבר'ה, מרתק, ואבי היה גם סטודנט מצטיין, אני חייב להגיד שהשקיע ולא אמר אני סמנכ"ל, אז מגיע לי הנחות. השקיע מכל הלב, עד היום אני זוכר את המצגת על צ'ק פוינט. תודה. חבר'ה, כמו שאמרתי, אנחנו לא הולכים, לא נעלמים, יש לכם כתובת בצ'אט עכשיו. בצ'אט תוכלו לפגוש את אבי, תוכלו לפגוש עוד שלושה בוגרים ובוגרות שמייצגים התמחויות אחרות, את ראשי ההתמחויות וגם אותי, ושם זה יהיה שידור לא מוקלט, לא בפייסבוק, רק בזום. תוכלו לשאול שאלות, מה שאתם רוצים ישירות. אנחנו ממש לרשותכם, אז אם אתם רואים את הכתובת בצ'אט, זה הזמן עכשיו ללחוץ ולעבור לשידור של המשך פאנל בוגרים ובוגרות של תוכנית ה-MBA. תודה רבה לכולכם, תודה רבה אבי, תודה להתראות, ואנחנו ממשיכים מפה לתוכנית הבאה.